ערב טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת עקב. אנחנו פה עם רונן דהן, היהודי המקסים והצדיק. מה שלומך רונן? חוגים חודשיים לחתונה, ברוך השם. רונן, מאז שהתחתנת יש לך חיוך עוד יותר ענק. כאן אבי ברמן איתכם באולפן באקטואליה יהודית לערב שבת קודש, כמו שאמרנו, פרשת עקב. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. התוכנית ש... איך נגיד? קריטית וחשובה לעם ישראל בחודשי הקיץ. אז אנחנו נגיד ערב טוב לכבוד הרב. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם. מצוין. כן? אני נמצא כרגע בגבעת זאב, אבל אני הבנתי שרוב המדינה נמצא סביב צפת. כן, בהחלט, נמצאים באזור צפת, בגליל. שמה, זה מדהים. ירושלים נפתחת מפקקים, וצפת מתמלאת בפקקים, נכון? לא פקקים, אנשים מתוקים. לא, פקקים של אנשים מתוקים. זה לא פקקים, זה שפע של ברכה, שפע של חיים. תשמע, אתה רואה את הנחלים, ונזכר שזה ברכת הארץ, פשוט שבוע. ארץ, העינות התאומות יופיעים בבקעה ובהר. אתה רואה את זה מול העיניים. זכויות תאכל בלחם. בדיוק. אתה רואה את כל האנשים שמטיילים, אתה אומר, איזה עם מתוק אוהב לשמוח, לטייל, לחזק את המשפחתיות, לאהוב את הארץ, מצווה לטייל בארץ ישראל. אתה רואה את הארץ מלאה... מלאה חיים, מלאה עצים, מלאה... זה ממש, הכל מלא חיות. כנרת מלאה. כנרת מלאה. אנשים מחייכים, שמחים. תשמע, זה משמח להיות עם ישראל. מדהים. מדהים, מדהים. כבוד הרב, אנחנו היום בערב מביאים פה... אני אגיד הפתעה. אני יודע שהרב לא אגיד הפתעה. אבל אנחנו נהיה פה עם הרבנית רחלי בזק, ואנחנו רוצים קודם כל להגיד ערב טוב, הרבנית רחל. ערב טוב, ערב מבורך. מה שלומך? הודו להשם כי טוב. איך אבא אומר, הכל טוב. לגמרי. אז למי שלא הבין, הרבנית רחל בזק היא הבת של הרב שמואל אליהו, רבנית שעושה חיל בכל הארץ ובמיוחד בנתניה. שם היא גרה עם בעלה הרב בצלאל, שאני אוהב אהבת נפש, וברוך השם אני מנסה לעקוב ולראות את ההתרוממות המטורפת שלך, ברוך השם, בעוקבים, ביוטיוב, בהכל, כי את לוקחת תורה שהיא תורה אמיתית, תורה של הרב מרדכי אליהו, ומנגישה אותו בצורה יפהפייה לעם ישראל. ואנחנו, מה זה אנחנו? אני התעקשתי. אני ונגיד את האמת, ישי, אח שלך, התעקשנו שאת חייבת לעלות לשידור, ביחד עם הרב שמואל, ונגיד את האמת שהרב שמואל לא כל כך סס על הרעיון שאנחנו מעלים את הבת שלו, אבל אנחנו די אמרנו שזה הדבר הנכון לעשות, והרב זרם איתנו, אבל... אנחנו מאוד מאוד רצינו לדבר היום על נושא שהוא בוער בתוך כמעט כל בית בעם ישראל, וזה נושא החינוך. נושא של ילדים, נושא של איך אנחנו לוקחים את הרגע הזה, אנחנו נמצאים באמצע החופש, יש הורים שנהנים מכל רגע שהילדים בבית, יש הורים שמורטים שערות, יש הורים שרוצים לחייך ורוצים לשמוח ורוצים ליהנות מכל שנייה שהם הילדים, וליהנות מהרגע הזה שיושבים באוטו וכולם תקועים ב... אני לא אגיד פקק, כי עוד פעם הרב שמואל יגיד לי שזה לא פקק, אלא זה פשוט מלא אנשים שנמצאים בכביש והם מחייכים והם מתוקים. אבל אנחנו רוצים לדבר פה היום ממש על הנושא הזה, איך אנחנו לוקחים את השבוע וחצי שנשארו לחופש, שבועיים שנשארו לחופש, כל אחד לפעמים דרג דילי, ואנחנו ממנפים אותם ולוקחים אותם למקום אחר לגמרי. וואו, זה באמת שאלה מאוד מאוד
אני חושבת, קודם כל ברשות מור אבי היקר, אני באמת חושבת שזו שאלה מאוד מאוד קרובה לכולנו, שגם אני מתעסקת איתה. אני חושבת שלמדנו להתקרב לילדים שלנו מאז הקורונה. משהו התקרב בין שם השיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, זאת אומרת אם פעם אנשים היו מגיעים לסוף החופשה, כאילו כבר שהבית ספר יתחיל, שהגנים יתחילו, ואם היו עושים שביתן, אנשים היו מאבדים את זה. היום אני חושבת שמשהו יותר קרוב, זאת אומרת, התקופה הארוכה שהקדוש ברוך הוא הצמיד אותנו לילדים, כי בעל כורחנו, בעצם לימדה בעצם להיות ביחד יותר זמן, זאת אומרת, משהו יותר התקרב. ואני חושבת שאנחנו במקום אחר יותר טוב היום. יחד עם זאת, אני חושבת שיש לנו את ה... אני מרגישה שאני בעצם כל הזמן, כל בוקר מבקשת מעצמי, תהיי מרוכזת עם הילדים. זאת אומרת, אני יכולה להיות איתם, אבל לא להיות, ולא להיות איתם. פעם הבת שלי אמרה לי, ואמא, את כאן, אבל את לא איתי. את כאן, אבל את לא איתי. ואני מודה לה, על הדיבור הזה, כי באמת אמרתי לעצמי, שימי לב, שאת איתם. וזה אומר ממש להשתיק את המכשיר. יום, יומיים, כמה שעות ביום, זה העצה הכי טובה שאני יכולה לתת. היא עושה, פותחת את הלב. פתאום את רואה דברים שלא ראית לפני בילדים, פתאום את שומעת משפטים שהם אומרים שלא שמעת לפני. משהו בשמיעה הופך להיות עמוק יותר, וזה מעורר הרבה אהבה. השמה ישראל הזה, לשמוע אותם, להיות קשובים אליהם, כדי שלא יגדל פה דור עם בעיות קשב וריכוז נוסף על מה שיש לנו. הילדים יהיו קשובים, הם צריכים וחוסר אהבה. צריכים להרגיש שמקשיבים להם. פשוט ילד שמקשיבים לו, הוא ילד שאחר כך הוא קשוב לעולם, הוא גם קשוב להשם. אני חוויתי זה מאוד מאוד חזק עם, כמובן עם ההורים שלי היקרים, ועם סבי זכר צדיק לברכה, הרב מרדכי אליהו. זאת חוויה, פעם רציתי להסביר את זה לבנות, אמרתי להם, סבא היה כולו אוזן, כולו. כמו שאומרים, כולי אוזן, כל הגוף שלו, כל העיניים הקשיבו לי. התנועות גוף, הלב, הרגשתי שאני הכי חשובה לו. הכי חשובה, ואתה יודע מה זה לילדה להרגיש? שהיא הכי חשובה ומקשיבים רק לה ואין פלאפון שמעניין. ואין אפילו הספרים שחיכו לו בצד שהם מאוד יקרים וקדושים, אני יותר חשובה מהם. וזו תחושה שמגדלת ילדים מלאים אהבה. כי אין יותר חשוב ממני. וזה נותן ביטחון, והכל שמקשיבים רק לי. ואני חושבת שזה מה שהילדים שלנו מבקשים היום. כי הם ילדים מפותחים מאוד, הם רוחניים, מבקשים איזה משהו יותר פנימי, יותר אמיתי. והם צריכים אותם עכשיו. אתמול קיבלתי סרטון של מורה שיושבת בבית ועוברת על עבודות שהתלמידים שלה הכינו. ובעלה עומד לידה בטלפון. והמורה עוברת על זה, פתאום היא מרימה אחד ואומרת, אתה יודע, נתתי לילדים עבודה. ושאלתי כל ילד שהוא יעשה עבודה על מה הוא רוצה להיות. ואחד הילדים ענה שהוא רוצה להיות סמארטפון. והוא כותב שם, אני רוצה להיות סמארטפון כי אבא שלי מתייחס לסמארטפון שלו יותר מכל דבר אחר. והסמארטפון, אם הוא נופל, אז האבא מיד רץ להרים אותו ומנגב אותו. ומוודא שהוא לא נשבר. ושאבא הולך לכל מקום, הוא מוודא שהוא לא שוכח חליל את הפלאפון. טה-טה-טה-טה-טה-טה, וממשיכה, ממשיכה, ממשיכה. ואבא מסתכל עליה ואומר, וואו, וואו, מי זה הילד המסכן הזה? ואז היא אומרת לו, זה הבן שלנו. וואו. זה וואו, חטפתי שוק. וואו. אבל... זה מראה לכולנו, בעצם, לכולנו, פשוט.
הזמנה, פשוט אין ברירה אלא פשוט לחבור את הפלאפון ולהשתיק אותו. אף שמואל, איך עושים את זה? יש כפתור בכל פלאפון שמחבים אותו. אני לא מבין למה ציפיתי תשובה יותר מסובכת. כן, הרב, יש כאלה שלא יודעים איפה הכפתור הזה נמצא. ספר לך שהייתי פעם עמד חברותה עם אמא, אשתי. ובתור רב, אתה רגיל, כל טלפון נענות. הייתי, לקח לי זמן לעשות סדר בראש, ולמר, עכשיו אני עם אשתי. עכשיו אנשים יחכו. זה נכון גם לגבי ילדים, אני זוכר שאת ה... תובנה אצלי בראש. ברור שיש לי משימה לענות לאנשים את התשובות. ועכשיו המשימה שלי היא ללמוד עם אשתי. וזה יותר חשוב מהכל, גם אם ראש המפלגה יתקשר, אני אגיד לו, אני מצטער אותך, כן, ללמוד ללמוד עם אשתי, אני מדבר איתך. איך עושים את זה, הרב? זאת בדיוק השאלה, הרב. אני רואה אנשים... שרבים מהילדים שלהם לקום בבוקר לתפילה בקיץ. רבים, פשוט רבים איתם. ואז אני מגיע לבית הכנסת, ואני יודע שהם, אני שומע מהנערים כמה ההורים מתעקשים שהם יקומו לתפילה, ודווקא למניין הזה ולא למניין המאוחר יותר. ואז הילדים מגיעים לבית הכנסת ורואים את אבא שלהם בסמארטפון. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, כאילו, זה חשוב או לא חשוב? וכביכול הגענו למצב שבו הסמארטפון עולה על כולנה. ודרך אגב, גם בחנות. אני עומד בחנות, מחכה, ממתין בתור, אני כבר שלישי בתור, סוף סוף הגעתי, אני ראשון בתור, הטלפון מצלצל. הבן אדם מרים את הטלפון, הוא מתחיל להתייחס אליו, ולא, כאילו אני עומד שם כבר 10 דקות בתור. למה מי שמתקשר עכשיו קודם לי? כאילו הגענו למצב שהטלפון הוא ראשית כל דבר. מישהו יתקשר, חייבים לענות לו עכשיו. איך נוצר תרבות כזאת, ואיך מפסיקים את התרבות הזאת? תראה, אם תשאל כל אדם, הוא יגיד לך שהוא בסך הכל רוצה לעשות משהו טוב מהכל, והזוגיות שלי עם אשתי יותר חשובה מכל דבר אחר, וזה מרכז חיי. הבעיה שזה תודעתי, לא תמיד זה נוחת למציאות. והתורה אומרת, שנתן לבניך, התורה אומרת שיש לך חובה הלכתית לענות לכל שאלה שהבן שלך שואל אותך, תשובה מורחבת, שואל אותך למה תפילין, למה בית רכב, למה שפסח. לך מתחיל לו מהרמי ובודבי. מהתשובה... תיישב על הלב, זה הלכה ש... כמו שאל שאלה. קוראים אותה 3 פעמים ביום. כן. הבן שלך שאלה שאלה הלכתית, אתה צריך להתפלל מנחה. מה קודם? הלכה אומרת, תשובה לבן שלך יותר חשובה מתפילת מנחה. יהיה דורת, זה ברבנה. אתה צריך להניח תפילין, ולא אתה בתך תשובה, לבן שלך תשובה. הוא שאל אותך, אתה נראה לו תשובה. תפילין דניח אחר כך. איך זה שאנחנו לא מפנימים את זה, הרבנית רחלי? הנה, שמענו הלכה. כן, אנחנו... נראה לי אנחנו מפנימים. אנחנו ילדים טובים. אנחנו צריכים להפנים עוד. נראה לי התודעה... כאילו, אנשים מתקדמים, חוזרים בתשובה. יש משהו שבאמת קצת נכנס להשתלט לנו על החיים, המכשיר הזה עם ה... אור הכחול שלו, אני לא בקיאה בהכל, אבל אני מבינה שהוא ממכר. אני חושבת שאני אומרת מהתוכנית הזאת, הלוואי וכל מי ששומע אותנו, ממש יקבע לעצמו מצווה, כמה פעמים ביום הוא משתיק, הוא לא מחבא, משתיק את הטלפון, שם אותו בארון, ונמצא עם אשתו, נמצא עם הילדים, גם לראות את אבא ואמא, כמו שהרב הסביר, ילד שרואה את אבא ואמא שלו יושבים ומדברים, אין דבר יותר כיף לו מזה.
גם אם זה מציק לו והוא רוצה להיכנס ביניהם ולהפריע להם, הוא צריך אותם עכשיו, והם אומרים, עכשיו אבא ואמא מדברים, והם סוגרים את הדלת, או לא סוגרים קצת, לא משנה, אבל הוא רואה אותם ביחד, הוא רואה אותם מדברים, הוא רואה אותם מקשיבים אחד לשני, הלומדים. אין, הרגעים האלה הם בונים את הנפש, וככל שנבין, נבין את זה, זה פשוט יקרה לנו. יקרה לנו הרגעים האלה. תחיל להתפלל על זה, אולי הרב שמואל יחבר לנו תפילה. צריך להשתמש בסמארטפון נכון. צריך להדביק אותה, היא צריכה להיות שומר מסך של כולם. אולי צריך לפסוק הלכה, הרב, איזה שעות ביום הטלפון, מה שנקרא, יש כזה טיימר שהוא סוגר את הפלאפון, כמו שעשינו לילדים לפעמים, זמנך תם. אולי צריך לעשות את זה גם לנו. אני לא יודע איך זה בטלפונים אחרים, אצלי באייפון כל שבוע זה אומר לי אם שבוע שעבר ראיתי יותר מאשר שבוע, לפני או פחות, כל פעם הוא מודד לי כמה שעות השתמשתי ביום וכמה, ויש ימים שזה פשוט אתה פשוט משתמש בו המון, בין אם זה לנסיעות ובין אם זה פשוט לעבודה, ואתה מסתכל בסוף השבוע ואתה רואה את ממוצע שעות שבו היית במכשיר הזה, ואת אומר, וואו, הלוואי, וכל השבוע הייתי עם ילד, סך הכל, מה שעשיתי ממוצע ביום אחד. נכון, אז קודם כל זה אפליקציה, מה שיש לך זה גם הצעה מעולה, וגם אני חושבת שיש משהו בטלפון, במכשיר הזה, שהוא אישי מאוד, זאת אומרת, אף אחד באמת, חוץ ממך לא יכול לדעת, כמה אתה מכור, כמה את מכורה, ו... זה סוג של עבודת השם מאוד פנימית, שרק הרצון שלה, זאת אומרת, אם את רוצה, את שולטת, אם את רוצה, את מפנה זמן לדברים אחרים, ואם לא, אז לא. אף אחד לא יכול להתערב לי בזה, ככה אני מרגישה. זאת אומרת, זה החלטה טובה שלי. זאת אומרת, צריך להיכנס להחלטות הטובות של השבוע. אני פותחת יום, אני אומרת, אני רוצה, אני מדבר רק טוב, אני רוצה לחשוב רק טוב, אני רוצה להסתכל על דברים בעין טובה, נכון? ככה. אני רוצה גם להיות רק במכשיר, רק לצרכים האלה, או רק, ונכנס להיות חלק, זה צריך סעיף הלכתי לזה, רק כי זה נכנס לנו לחיים. הרב שמואל, זה צריך לבוא, מחילה, הרב, מה, הרב רוצה להגיד משהו? רק להשלים משפט, אני זוכר את היום שבו השתחררתי מהרדיו. מהרדיו? כן. חוץ משעתיים בגלי ישראל. אני אומר לך, אחי יקר, היה תקופה, אני זוכר את עצמי, מקשיב לכל חדשות כמעט. כל שעה, פעם פעמיים ביום. אני זוכר את הרב בשבוע אחרי שהרב התנתק. כאילו הרב נולד מחדש. אני זוכר את זה, אני זוכר שפעם אחת טעיתי, אני זוכר את הרגע שטעיתי. זה היה, בל"ג בעומר, יצאנו מרשב"י, הייתי באורות כמעט נבואה. לא יודע מה, יוצר הרע אומרת שיחס לשמוע חדשות, אני שומע, אני פשוט זוכר את המקום הזה, זה היה בכביש. שומע חדשות, זה רצח, הוא פרט, הוא גנב. מיד לחצתי על הכפתור, סגרתי את החדשות, אמרתי, זה העולם. אבל הרב, כל בן אדם רוצה, אני חייב לדעת עכשיו, יש איחוד עם סמוטריץ' ובן גביר, יש, כל אחד רוצה לדעת באותו רגע מה קורה. התפלל זה, בשביל לשמע כולנו, זה יותר פעם מאשר שתשמע חדשות. אבל הוא רוצה לדעת על מה להתפלל, אז הוא חייב לשמוע חדשות. לא, לא, לא. את החדשות האלה הוא ישמע גם בלי רדיו. אני אומר לך פשוט, הבנתי שזה תמונת חיים עקומה, מה שמשדרים ברדיו. אין לי טלוויזיה, אבל אני ברוך השם לא היה אף פעם. אבל אני שמעתי מהאנשים שיש להם, שזה מצייר להם את החיים בצורה הכי עקומה של המציאות, ונדמה לי שזה המציאות, כי זה, הנה, ראינו אנשים זזים על המסך ומדברים. ואיזה פרופסור אמר משהו, וקצת בדרך כלל שהוא, זה לא לעניין. עכשיו, זה בדרך כלל, מה רואים שם? הייתי פעם סקר שאומר שבשעת טלוויזיה ממוצעת, בישראל רואים בתוך שעה 22 פעמים שרוגים בן אדם. זה הממוצע. אתה נורמה, זה המציאות. זה אולי מציאות שמביאה קהל, אנשים רוצים לראות, לא יודע מה. אבל זה המציאות, זה החיים, זה האמת. מה פתאום? אנחנו לא שם. בוא נאמר, יש יותר אנשים שמחלקים מנות חסד
בכל שעה מאשר כל הג'אנק הזה. אני יודע מה קורה בצפת, אני יודע מה קורה בתל אביב, אני יודע מה קורה בירושלים. יש כל אחד החסדים בעם ישראל. אבל כנראה זה לא מעניין, זה רייטינג. התקשורת היא לא אמיתית. החיים האמיתיים הם אחרים לגמרי. ואת המידע בסוף תדע. אני לא אומר תתנתק מהעולם, אני לא מנותק, אנחנו מדברים כעת עם הציבור. אבל מי שחושב שהחדשות זה האמת, פשוט חי במה שקוראים היום פייק ניוז. החדשות האמיתיות של הילדים שלך, זה הכי חשוב, זה באמת הכי חשוב. לא מה זהבה גלאון אמרה על יאיר גולן, ומה יאיר גולן אמרה על זהבה גלאון. ההתכתשות הזאת ביניהם, זה לא החיים האמיתיים. זה מה שהתקשורת רוצה שתחשוב שזה החיים האמיתיים. בדיוק. וזה הופך את אדם לעצבני. זה הופך את אדם לכעוס ולמריר ול... מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? איפה? מה יהיה? מה זה מה יהיה? תראה כמה טוב. באמת, תראה כמה טוב. איזה טוב השם. אשרנו, מתום חלקנו, מלאים גורלנו. פתח את הלב, תגיד איזה עולם נפלא ברצה הקדוש ברוך הוא. מודה אני לפניך. פתח. חיים יכולים לומר לפניך שירה בכל יום תמיד. תתחיל את היום שלך בשירה, בתודה להשם את ברך שאתה פותח את העיניים, שהשמש זורחת, שיש לך ילדים. איזה נס זה. איזה נס זה. וואו. מלאים. כן, הרבנית, אני רואה. אני אומרת, אני רואה שאבא באורות, טוב, אבא הוא, כן, תראו באורות, אני אספר לך ולמאזינים, מאזינות, שאנחנו בדיוק סיימנו טיול משפחתי, משפחת אליהו, שלושה ימים, ככה להתחבר לארץ ישראל, וישבנו ככה במעיין, זוכרת אבא, אתה אולי זוכר את השם שלו, זה הנחל, מסלול קרבי ביותר למטיבי לכת. אני לא זוכרת את שמו. אולי נחל כביר, משהו שם בצפון, שטולה. אזור שטולה, אזור לבנון. כן, אזור לבנון. ובאמת, כשאתה הולך לטייל בארץ ישראל, אפשר להבין את מה ש... מור אבא אומר שכאילו כל שפע, המעיינות ומים ונחלים ואתה מתחבר למשאבים מאוד מאוד חזקים, ואני חושבת שזה אחד הדברים שיכולים לעשות לכל ילד וילדה, לכל משפחה. טוב, קודם כל אין לך זמן להחזיק את הפלאפון כי אתה מטייל, אתה מטפס עם הידיים על הסלעים, אתה נכנס לתוך מים, אתה לא יכול... אין זמן לפלאפון. אז זה קודם כל טכנית, וגם יש משהו בטיול בארץ ישראל שהוא טיפול, הוא כמו מטפל בך, הוא יוצר משהו בנפש שאין לתחליף, אין לתחליף. וטיול בנגב עושה משהו אחר, וטיול בחוף עושה משהו אחר, וטיול בער עושה, כל חלק בארץ ישראל הוא משפיע על הנפש של הילדים, על הנפש שלנו. זה פסוק, רחלי. מה? זה פסוק. וחיפר אדמתו עמו. חיפר זה מחפר. האדמה מחפרת על העם. רק ככה כותרת, תמשיכי. וחיפר, שוב מה הפסוק? חיפר אדמתו עמו. האדמה מחפרת את העם. מנקה. מחברת אותו. כן, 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 כן. זה בדיוק התחושה. זאת ממש התחושה זאת התחושה שאין, זה פשוט, אני אומרת לחברות, עם ילדים עם חרדות, עם בעיות בזוגיות, אני אומרת להם, צאו לטייל בארץ ישראל, אל תטוסו לחוד. תטיילו בארץ, תריחו אותה, תתלכלכו, תירטבו. ועל זה גדלנו, ואני חושבת שכדאי. תעמדו במה שהרב לא קורא לו פקק. כן, כן, כן. כן, אפשר לצאת מוקדם, לא חייב לעמוד בשפע של המכוניות בכבישים. אפשר לתכנת את הדברים בקלות, אבל הארץ היא סעיפייה. וזה גם אחת המתנות שקיבלנו בקורונה, שאנשים למדו שאפשר לטייל גם בארץ ישראל, לא חייב לטוס לחוץ לארץ. ואני חושבת שמי שעוד לא הספיק, מי שעוד שבוע וחצי,
וגם מי שהספיק יכול להספיק עוד משהו. אין דבר יותר טוב מזה לנפש. ילדים יחזרו מלאי שזופים בנפש בחוץ, שמחים יותר. זאת ארץ ישראל, באמת, היא מרפאת הלב, היא מרגיעה, היא מביאה אהבה בין זוגות. אני אומרת, שבוע וחצי זה הרבה, אפשר להספיק המון. ממש ממליצה, ופשוט, יש בכל מקום, בכל אזור. טבע, חלק של טבע. והאמת היא, שלא צריך לחפש צימר בצפון או צימר בדרום בשביל זה, גם יש לך יום, תשאר בבית. כמעט כל מקום במדינה שלנו, אומר, מדינה קטנה. אתה יכול לנסוע, יש לך מעיינות, יש לך טיולים, יש לך מסלולים, שבמרחק עד שעה מהבית, בכל בית במדינת ישראל, יש לך מקום מקסים שאתה יכול ללכת אליו. ממש, זה כן דורש מאמץ, אבל קצת כאילו לצאת מהרגלים. אנשים אומרים, אנחנו לא רגילים לזה, זה לא, את גדלת לזה. אז צריך לפחות לגדול את הדור הבא לזה. לגמרי. לגדל אותה, וזה, כמו שאבא אמר, זה מחפר ממש, זה מנקה את הנפש. אבל אני חייב שוב לחדד פה. לצאת לטיול, ולהיות עם הסמארטפון, וכל הזמן להיות מקום אחר, ולהיות, לא להיות עם הילדים במסלול, ולא להיות עם הילדים במעיין, ולא להיות עם הילדים באתר הכיף, אז זה לא. נכון. זה לא. נכון מאוד מה שאתה אומר, כאילו... זה לא רק היציאה, זה לא עושים וי, אוקיי, יצאתי לטיול וזה לא עבד. כן, היכולת להתענג, אני חושבת בחיים, להיות בעונג, אני אשמח שהרב אבא ירחיב לנו על זה. האוכלת להיות בעונג היא כשאתה נוכח, זה נכון בשבת, שאדם בשבת לא חושב על שבוע הבא, הוא אומר כל מלאכתי עשויה, אני עכשיו שובט, הכל עשוי לי, אז יש לו עונג של שבת, לא חושב, הוא לא מתכנן, אז הוא נוכח והוא שובט והוא עושה קידוש והוא נח והוא נמצא איפה שהוא נמצא, אז יש לו עונג. אדם שנוכח עם הילדים יש לו עונג, אדם שנוכח עם אשתו, יש לו עונג. זאת אומרת, איפה שאני מתאווה שאני בהווה, אז יש שם עונג מאוד מאוד גדול, שמחה מאוד גדולה. אפשר לעשות שבת גם ביום שלישי. כן, האמת שזה הצדיקים. ככה זה כשאתה פוגש צדיק. זה מה שמנסה ללמוד כל החיים מאבותיי. זה היכולת, כאילו, באמת, היינו נוסעים לסבא, עד חצדיק לברכה, לא משנה באיזה יום, היית מרגיש שבת. ממש, זה היה שבת. תחושה שאתה נמצא עם הצדיק, אתה נמצא בשבת. ואנחנו, אנחנו דור, האמת שאני מרגישה ככה גם עם עורבים, ממש. ואנחנו דור שאני מרגישה שאנחנו צריכים ללמוד את ההילוך הזה של שבת, כי אנחנו עוד רגע נכנסים לאלף השביעי, שכינו ליום שכולו שבת. וללמוד את זה, ללמוד את ההילוך הזה שהוא טיפה יותר בנחת, והשם פועל ולא כל אחריות עליי, והשם פועל מתוכי, אני לא מלך העולם, יש פה מלך, הוא המוליך וכזה. יותר הילוך כזה שהוא יותר בנחת. ורמז במה שרחלי אומרת, זה בשם חוויה. שם יוד כבב, כן? שהוא אומר לך, שהשם נמצא בהווה, גם בעבר ובעתיד, שהוא כולל את שניהם, אבל עיקר שם הוויה, שם יתקרב, כן, הוא מדבר איתך על ההווה. איפה אתה בהווה מוצא את שם השם? רק רמז כדי לזכור. אז מה זה אומר? שעדיף למצוא את הקדוש ברוך הוא בהווה מאשר לראות מה, את הניסים שהוא עשה בעבר או את מה שהוא הבטיח לעתיד? יש גם את זה וגם את זה, אבל אתה אומר... לא, אמרתי עדיף. אבל תסתכל עכשיו, מה אני עכשיו צריך לעשות כדי שהעתיד יבוא, ומה אני עושה עכשיו מתוך מה שהיה בעבר. אבל לא לחיות בעבר. לפעמים אנשים חיים במעמד הר סיני. תחיל את מעמד הרחיני שהיום, ברור שאתה חווה את מעמד הרחיני שהיה, אבל להרגיש איפה שמדבר אלינו היום,
אתה קורא את שירת הים, כתוב עדיין קורא את שירת הים, צריך לקרוא אותה כאילו לעכשיו. מה זה כאילו לעכשיו? בטיול המשפחתי שרחל דיברה עליו, היינו בשטולה. אז בשטולה אתה עומד יד גבול הצפון, ליד גבול לבנון, אתה אומר, הנה, עכשיו הקדוש ברוך הוא מטביע את ה... בים, בים סוף, את הלבנונים ש... שחושבים עלינו רעה, הם מכנים על, על מאות אלפי כלים נגדנו. הנה, זה קורה עכשיו מול עיניכם. נכון, יש לך שירת הים של יציאת מצרים, יש לך שירת הים של עכשיו. בתוך שאתם מדברים ביציאת מצרים, אתה מבין מה שקורה לך עכשיו. אתה קורא את ספר, את, את ספר דברים, את פרשת עקב. אתה קורא את מה שמשה רבן אמר לעם ישראל לפני 3,300 שנה. ואתה מקשיב גם להיום, זה קורה פה, עכשיו, הנה, זה לא סיפור, זה לא, אנחנו לא עומדים עכשיו ארכיאולוגיה והיסטוריה, אנחנו עומדים את החיים שלנו היום, הנה, פה, הקדוש ברוך הוא, מדבר אלינו, השם מדבר אלינו עכשיו, היום דרך משה, או דרך הצדיקים שבכל דור. אוקיי, בהחלט צריך ללמוד ולהפנים. הרבנית רחלי בזק, שכח גדול גדול, תמשיכו ליהנות מהילדים, מהחופש, מהקיץ, ותמשיכו לעשות חיל בעזרת השם בעם ישראל. ממש שכח גדול. אמן, ונגיד לרב אבא שיכתוב תפילה לשימוש בסמארטפון. במכשיר הזה, כן. אין ספק. תודה, תבורכו, תודה רבה, ולכל המאזינים, בעזרת השם. אמן. ימים טובים. אמן ואמן. תודה רבה, נדרחלי. הרב שמואל, אני חושב שאנחנו די הורדנו את ההבנה שצריך להיזהר מהאייפון או מהסמארטפון, כי כל הפוקוס שלנו הוא תמיד תיזהרו שלא יהיו תכנים לא טובים. תיזהרו שלא יהיו תכנים לא טובים. שים מגנה, שים רימון, שים... וכאילו הזנחנו את ההגנה שצריך מהתמכרות לזה. כן. וגם תכנים טובים זה... בדיוק. כלומר, אדם שיבוא ויגיד, תקשיב, אני כל היום רוצה להתפעל 18. מדי. אני זוכר ששמעתי את זה מורד הרבי, הרב ישוע צוקרמן. הוא אמר פעם, גם... חבר צדיק הזה, יש לי ברכה. כן. הוא אומר, זה לא משנה, גם אם התוכן חיובי, הוא תוכן שהפוך אותך לפסיבי ולא לאקטיבי. זה אמור להיות מלא עשייה, מלא פעולה, אדם לעמל אולד. כן, לגמרי. לגמרי, לגמרי. הרב נמצא איתנו עכשיו, הרב פנחס רובינשטיין, שהוא המנהל החינוכי בזולה של חצרוני של אוי ישראל. אנחנו נגיד ערב טוב לרב פנחס. שלום, מה שלום הרב? עודו ישן כי טוב. כי לעולם חסדו. פנחס, יקר ואהוב. רב שמואל, מה שלומנו? זהב, השתבחנו. אפרות זהב לו. אנחנו ממש נמצאים עכשיו עם הרבה מאוד הורים ששמעו ככה בשעה האחרונה קצת עצות איך להפוך את הימים האלה של קוראים לזה בין הזמנים, לא חופש, אבל לא לכל אחד איך שקורה לו, להפוך את הימים האלה ליותר מועילים ויותר. אז דיברנו קצת על סור מרע, שאדם לא יהיה שקוע במסכים, אבל משהו על עשה טוב. אז דיברנו על טיולים, על אפשר לחברו אותם הילדים. אני תמיד שואל אנשים, תגיד לי, למדת פעם את התנך? כתוב ברש"י מביא את זה, שולחן ערוך. אדם צריך להיות בקי ב-24 כתבי הקודש, בקיצור, להיות בקי, כן? אבל עצות את ככה מעשיות, הרב פנחס, אתה אלוף לזה. קדימה, תחכים אותנו. קודם כל, זה מתחיל, אני חושב, בהתייחסות של אדם לעצמו. את ההתייחסות הנכונה לילד, החיובית, כן? היא לא יכולה לעבוד כשבן אדם ממורמר, ואדם מתוסכל. אז זה עבודה. זה עבודה שאדם צריך לעשות עם עצמו, עם הפליליות שלו, עם המחשבות שלו. זה מעגלים שאחר כך ממנו זה יוצא לזוגיות שלו מול אשתו, ואחר כך זה גם יגיע, כמובן, מול הילדים.
העניין הזה, נדיר אותו בפנימה. שומעים אותך קצת מקוטה. אם יש מצב שאתה תשפר מיקום, זה יהיה עוד יותר טוב. אולי עכשיו יותר טוב? כן. אז אני אומר שוב שבשתי מילים, כן, אני אומר, זה עניין של העין הטובה. טוב עין הוא יבורך, טוב עין הוא יברך. מי שיש לו עין טובה, מי שמסוגל לפתח את הראייה הטובה, החיובית, אז ממילא האור שיוצא ממנו, היחס שלו, הדיבור שלו, האינטונציה שלו, הכל יהיה חיובי. ברגע שיש התייחסות של אדם עצמו, כן, יש לו התייחסות שקלית לעצמו, אז ממילא הוא ממורמר, והוא כועס, והוא מדבר בצורה לפעמים לא עניינית, מול איזה שטות שהילד עשה, וביוחד עכשיו נמצאים בבית, כולם. אז אני אומר, עכשיו הראשון, ממש, אם נסדר את זה בצורה לפי סדר, זה קודם כל פיתוח, עבודה על העין הטובה, שלי מול עצמי, אחר כך מול אשתי, אחר כך מול הילדים שלי. מעגלים, מעגלים. יש לי הוכחה, רפין חס, יש לי שכה הוכחה מזה מהפסוקים. נו. אתה אומר בקריאה עצמה, ואהבת את השם הלוקחה, ואחר כך משילנתם לבניך. כן? לא? כן. זה פשוטה, זה אירן? וגם אני אומר, מצוין, אני אומר, וגם ואהבת כמוך, זאת אומרת, אני מצווה לאהוב את הזולת כמו שאני אוהב את עצמי. זאת אומרת, אם אני לא מחובה לפנימיות שלי ואני לא אוהב את הפנימיות שלי, אז איך אני מצליח לאהוב את הזולת ולא עובד? אז אני אומר שלב הראשון, כן, אני לא הולך לתת עכשיו לאחרים, אני עכשיו מדבר לעצמי. אני רוצה להיות מחובר לפנימיות שלי, לטוב האלוקי. טוב עין, כן, הוא יבורך, אני אומר, המשמעות של הדבר הזה שהראייה שלי, הראייה מתחילה לראות במחשבה. איך שאני רואה את העולם, זה איך שמה אני חושב על העולם. זה המשמעות של הדברים. המושג עין בכלל זה עיני העדה, זה סנהדרין, זה חכמים, זה צורת החשיבה. וכאן, אני אומר, זה נקודה ששוב, הניסיון הקטן שלי עם הרבה הורים, אז אני חושב שיש פה נקודה שצריך לעזור ולשנן אותה, לדבר עליה הרבה מאוד. לפתח עין טובה, לפתח חשיבה חיובית, ראיית הטוב, שזה ממש... והבסיס של הסיפור שלנו. ברגע שזה מתחולל בצורה נכונה, אפשר כבר לדבר על אווירה יותר באטמוספירה המשפחתית, כן, באווירה משפחתית, אווירה של רוגע, אווירה של שמחה, אווירה של חיוב, שזה כמובן השפעה מהנקודה הראשונה. האווירה הזאת היא כדאי שתהיה, אני אשתמש בהגדרה פשוטה, כן, רוגע. רוגע, ההפך ממנה זה עצבנות, כן, זה מתח. גם כשרוצים כבר לצאת לאיזשהו טיול, בסדר. אז אבא רוצה אחרי ותיקים, והאמא רוצה קצת אחר כך, והילד בעשר עוד לא יתעורר. אז אני יכול לראות את עצמי, כן, פעם משש על הקוצים, כאשר הבן שלי, כן, בעשר עוד לא קם. ויש בינתיים איזה 4-5 שעות, שבהם אני מתבשל, כן, אני מתחיל לרגוז ולהתעצבן. אפשר להבין שטיול כזה לא יצליח. אז ברור שהבסיס הוא לשחרר. פעם שמעתי מאדם חכם, שמתי שמשה שלח את המרגלים, אז הוא נתן להם כל מיני עצות, כן, מה לראות שם, במחנים, במבצרים, ולשאר, כן, הוא שואל אותו, הוא אומר להם, תסתכלו, כן, השמנה, עם רזה, כן, תבדקו כל מיני דברים שם, כן, אחד הדברים תבדקו, איך הם יושבים שם. האם הם משוחררים, האם הם יושבים עם גדרות, או שיש שם מחיצות, יש שם כל מיני אמצעי הגנה, או שהם משוחררים. אם הם יושבים במחנים, אם הם יושבים עם מחיצות, הם פחדנים. הם אנשים קטנים. אם הם יושבים בלי מחיצות, הם אנשים גדולים. ובאלה שאני מצליח לשחרר את המחיצות, זה מראה על גדלות. זה לא מראה על קטנות. זה שאתה מצליח לשחרר, זה מעניין, אני קורא לזה מלחמת השחרור, כן? לשחרר, להיות ברוגע, סתר, אז יצא יותר מורכב. אז זה לא יהיה בדיוק לפי התוכנית שלי, כן? עם כל האגו שיש בעני הזה. אז יהיה יותר בסבלנות, יותר במתינות, אבל יהיה בשמחה, אבל יהיה באווירה חיובית. הדברים האלה יכולים להשפיע מאוד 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 על התוצאות הסופיות של הסיפור. כמובן שדבר נוסף שאני מאוד, שוב, אני אומר את זה בעיקר מתוך מפגש עם הורים, זה על הקשר הפשוט, הקטנצ'יק, כמו שהרב דיבר על עניין של קברותה, כן?
הדברים האלה הם יכולים להיות הצלה של הילדים בחופש, בתקופה הזאת, שבין הזמנים. כי לצערי הרב, הבייביסיטר הכי זול, אבל הכי יקר, הנה הוא מאוד זול, כי לא עולה לי שקל כמה שאני יודע, אבל הוא יקר לי מאוד, כי זה עולה בנפשו של הילד שלי, זה התעצור הזה שאני נותן לו ביד. כן, האינטרנט, מה שזה לא יהיה, הדברים האלה הם נוראים. וזה מאוד פשוט, זה מאוד קל, אני שם שלושה ילדים מול מסך, רואים עכשיו שעה וחצי סרט, וזהו, שעה וחצי שקט. אבל זה יקר מאוד. בסופו של דבר, המחיר שההורים משלמים הוא מאוד מאוד יקר. ההשתעבדות לדבר הזה הוא נוראי. אז מן הסתם זה דברים שכבר דוברו עליהם, והיא דוברו עליהם, אבל אני אומר שבמקום מתעסק עם זה, יש לך עכשיו זמן, יכול להיות בזמן איכותי עם הילד שלך, שם, לא משנה, תגנוע איתו לרקו, תפק איתו שחמט, או שתימד איתו משנה. כן, לא, כל אחד לפי יכולתו ולפי רמתו ולפי גילו. אבל זה מה שראוי לעשות. תהיה איתו עכשיו. אתה שים את עצמך במקום 2-3. אתה עכשיו לא מרכז העניין. כרגע האבא, כרגע האמא, כן, מי ששמע את הדברים, כרגע מרכז זה הילד. והמשמעות היא זה שאנחנו בונים משהו קשר. בונים קשר של אהבה, קשר פנימי, ויש לו אחר כך השלכות מדהימות על עתיד הילד. ייתכן מאוד שאם אנחנו נשאל ילדים, מה אתם זוכרים מהחודשיים האלה? ייתכן, אני מאוד מקווה שכן, אני אומר את זה בכאב, אבל ייתכן שהם לא יזכירו מילה אחת את אבא ואמא שם. יזכירו כל מיני דברים, אבל את המילה אבא ואת המילה אמא לא שמעתי. וזה עצוב מאוד. זה אמור להיות הדבר הראשון. וואו, בזמן הזה, אבא שלי לקח אותי, למדנו, שיחקנו, השתוללנו, נסענו. מצוין. הדבק הזה הוא דבק שמשאיר את הילד מקובר לעצמו, ואני אומר בסוגריים, שדורש הרבה לימוד, אבל אם הוא מקובר לאביו, מקובר גם כן לאביו שבשמיים. אב שמואל, אני מרגיש, אני מרגיש שהדברים שהרב פנחס אומר עכשיו, זה מה שהיה צריך לאמר להורים שמגיעים לרב היום, שהילד בן 16, 17, 18, והורים שואלים למה הוא כל החופש לא נמצא בבית, למה הוא נמצא בחופים, למה הוא לא נמצא איתנו, אנחנו יוצאים טיול משפחתי והוא לא רוצה להיות איתנו. אם הוא היה שומע ומפנים את הדברים האלה 10 שנים קודם. בדיוק, ממש ככה. אז אני אספר סיבור שמנסם הרב שואל מכיר יותר טוב במדויק ממני, אבל הגיעו הורים לתספורת אצל הרב אליהו זצל, כן, בגיל 3. חלקי. חלקי, כן, והרב עושה, ומברך, אז אבא, היו מבקשים שיזכה להיות ירא שמיים, להיות תלמיד חכם. אז אבא אומר להם, הגעתם באיחור של 4 שנים. וואו. לא 3 שנים, הגעתם באיחור של 4 שנים. כן. הסיפור מתחיל קודם. אבל כן, כן, כמובן ש... בסדר, ואם לא, ואם הילד היום בן 5, תתחיל עכשיו. תתחיל עכשיו, כן, תתחבר אליו עכשיו. עכשיו העבודה. אבל נכון, כשזה מגיע לגיל 16, אין תקשורת, הילד מנותק מאבא שלו, מאמא שלו. הוא מצא כבר דברים בחוץ, שמבחינתו זה ה... אני פעם עשיתי את זה, לא מחקר מדעי, כי אני לא חוקר. אבל איזשהו סמר ש... אמרתי, נשאל את השאלה הזאת הרבה מאוד חבר'ה ככה בגילאים האלה, 16. ציירתי כזה משולש, חילקתי אותו כמו עוגה ל3, ואמרתי לילדים, ממש בכמה וכמה הזדמנויות, תכתבו לי כאן בדף הזה את כל סדר העדיפויות שלכם, קרובי משפחה, חברים, מי אתם שמים למעלה, מי שמים באמצע, מי שמים למטה, קשה השפיץ של המשולש, זה רק בודדים, כן? ולאט לאט זה יורד, זה נהיה יותר רחב, יותר רחב, למטה בבסיס של המשולש יש הרבה מאוד מקום להרבה מאוד אנשים, אבל זה גם מאוד מאוד למטה, כן? תרגיל כזה מעניין שעשיתי. רוב בני הנוער, אני אומר רוב כמעט מוחלט, כתבו את ההורים בתחתית של המשולש. היה ילד אחד שגדיל לעשות. זה היה מצחיק, אבל עצוב. הוא ביקש ממני עוד דף, הדביק אותו עם סלוטייפ, והוא כתב את ההורים שלו בדף השני למטה. כאילו, מחוץ למשולש לגמרי. אין לי שום קשר איתם, לא רוצה אותם בכלל בחיים שלי. עכשיו, מי נמצא בשפיץ למעלה? חברים? זה מה שקורה בגיל הזה.
וזה מאוד עקיוני, כן? זה מאוד, אני אומר, הלוואי ונגיע למצב, כן, שהילד המתבגר שלנו יכתוב את אבא ואמא בראש הרשימה. נכון, חברים, זה מקום חשוב, זה מהותי מאוד, זה נפלא, כן? זה גם מכין את הנפש של הילד בעזרת השם הזוגיות שלו בעתיד וכו'. אבל, לשים את ההורים למטה, יש כאן איזושהי נקודה שדורש הרבה, הרבה מאוד עבודה של ההורים להבין שהם פיצצו משהו. ואתה אומר, זה עבודה של ההורים, לא של הילדים. בוודאי, בוודאי, העבודה של המשפיע, לא של המקבל. אם אתה כאבא משפיע, הילד מקבל, הוא בעצמו יהפך להיות כוח משפיע. אבל אם לא השפעת בו, אז מאיפה יהיה לו? אין לו, הוא מגיע עם פנימיות ריקנית. אנחנו אמורים להיות כל הזמן הכוח המשפיע בתוכו. ואם אנחנו משפיעים, אז הוא מתמלא, הוא מתמלא בחיוב, הוא מתמלא באנרגיות חיובית, באהבה עצמית, באהבת הבורא. כל הדברים האלה, הם דברים פשוטים, כן? אבל הם דורשים עמל, הם דורשים יציאה מעצמי החוצה, לצאת מהאגו שלי. לצאת מהאני שבי ולהיות מחובר לעכשיו, כרגע אני אומר, השיחה היא לילדים שלנו. זה הנושא כרגע המרכזי. אותו דבר קיים גם בזוגיות, כן? אבל כאם הנושא עכשיו זה הילדים, אז ודאי, ודאי, ודאי שלראות אותם כמרכז הבית עכשיו. אנחנו רק משפיעים, רק נותנים. שמואל הזכיר מקודם שיש את המצווה דורייתא שננתם לבניך, ושהילד שואל, חייבים לענות לו. הרב אמר, יותר חשוב מהתפילה, תפילת מנחה דרבנן, מצווה דורייתא לענות לבן שלך. הרב שמואל, אני שואל, האם זה דווקא שהילד שואל שאלה, או שתפקידו של האב ושל האם הוא גם ליצור את השאלה וגם לוודא שהילד יושב ומדבר איתך, ואם הוא לא מגיע אליך אז אתה הולך לשבת איתו? עד איפה מגיע המצווה הזאת? זה ממש כמו ליל הסדר. מכירים אלה ארבעה בנים, שיש את לפעמים אתה צריך לזון, לפעמים אתה צריך להתייחס. כליות ואגוזים. בדיוק. אבל זה לא רק ליל הסדר, זה כל השנה כולה. כן, המצווה של והגעת לבנך, אל תפתח לו, בכל השנה כולה. שואל אותך שאלה, אתה חייב להרחיב לו, לא להגיד לו כן, לא, אז לך. ממש מצוות הסמן התורה. מצווה תמידית, גם ביום כיפור בנעילה, אם שואל אותך שאלה, אבא, תענה לו. זה דבר מאוד חשוב, זה דבר בסיסי. אני אוסיף עוד מילה, מתוך הניסיון שלי, אני חושב ש... זה לא מושג גם להגיד לילד, מחילה, אני לא יודע. אני לא יודע, בוא נבדוק ביחד, בוא ניגש לרע, בוא נתייעץ, בוא נשאל את השאלה הזאת ביחד. אבל להשאיר את המקום הזה פתוח, ולא לא לדחות אותו, תזור לשטויות שלך, מה השאלות האלה, חס ושלום. כמו הילל עם אותו אחד, שאלה גדולה שאלת בני. כן? זו שאלה נפלאה, מצוין. רצון, נזכה בזאת השם. אף פנחס, בוא נעשה קפיצה קטנה לאלה שלא השכילו לעשות את השינוי סוויץ' הזה, שהילדים שלהם היו בני שנה, שנתיים, חמש, שש, עשר, והיום הם מורטים שערות על הילדים שלא נמצאים כמעט כל הקיץ. מה אתה נותן עצה להורים האלה? דבר ראשון, לא לוותר. ממש. לפעמים אנחנו מתייאשים. כאילו הילד מגיב אלינו בקוצים, כאילו הוא נהיה כיפות כזה, הוא קוצים מכל הכיוונים. ואנחנו מתייאשים, הנה ניסיתי, התקשרתי, באתי, יש לי סיפור עם משפחה, אני לא אספר עכשיו את כל הפרטים, בשתי מילים, ילד בגיל 17 עזב את הבית, בלי שום סיבה. אני פורש את ההורים, אנשים מירי שמיים, אנשים רגועים, שקטים, לא אלימות, לא מכות, כלום. ילד בגיל 17 עזב את הבית. האמא שלחה לו חבילות לכל מקום שידע שהוא נמצא שם. חבילות של אוכל, ממתקים, עוגה, כתבה לו מכתב. הסיפור הזה נמשך 5 שנים. בגיל 23 כמעט. 22-23. הילד חוזר הביתה. עם כיפה על הראש. בקיצור, הוא עבר תהליך, אמא שלו, בלי גנת עכשיו לכל הפרטים. אבל אחרי התרגשות והפרחי והכל,
האמא שואלת אותו, מה החזיר אותך הביתה? מה הוא אומר לה? אמא, החבילות שלך. לא התייאשתם ממני, הנכתבים. לא התייאשתם. זה מה שהחזיר אותי הביתה. אחרי 5 שנים, אבל חזרתי. הדבר הזה הוא סיפור בעיניי, הוא שיעור ענק, כן? כי אנחנו לפעמים, לא אחרי 5 שנים, אחרי לפעמים 5 טלפונים, אנחנו פעם מתייאשים מהילד, כן? זהו, כבר, זהו. בשום פנים האופן, לא להתייאש. וזה אומר כל הזמן להרעיף אהבה עם גבולות, כן? זה נושא שלא לא נדבר עליו עכשיו. כמובן שצריך גם גבולות. אבל להיות כל הזמן שם עם הילד, במתינות, בסבלנות, להעביר לו את כל האנרגיה, כל הכוח שבעולם, כל האהבה שבעולם, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו איתך, אנחנו רוצים אותך. לא משנה שאתה הרגע לאיפה הלכת ולאיזה מקומות, לאיזה מקומות הגעת, ואיך אתה נראה היום, כן? מינתיים הוא גידל שערות, והוא שם פירסינג, והוא כבר שתמים, וכבר שיקור, לא משנה מה, מה הכל? אנחנו אוהבים אותך, כמו שאתה. הדבר הזה, אני אומר שהוא בהרבה מאוד רמות, כן? בהרבה מאוד דרגות. זה יכול להיות מהם ילד שקצת, אולי הוא עזב את הישיבה, לילד שהשם ישמור, הגיע למקומות מאוד מאוד רחוקים. ואני אומר לכולם, אל תתייאשו, אל תבטחו. הדבר הזה מופיע בשם ישמואל, לגבי בן סורר ומורה, שהוא אומר שכל זמן שההורים מחזיקים בו, ולא מוסרים אותו לבית הדין, אז לא מוצאים אותו להורג. הוא מבין מרמב״ם שזאת ההלכה. כל מה שהורים מחזיקים בילד, לא מוצאים אותו להורג. והוא מסביר במצאה פנימית, שמכיוון שהילד הזה מחובר להורים שלו, וההורים מחוברים לסבים וסבתות, וזה הולך הלאה, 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 עד אברהם אבינו. אז ברגע שהם מחזיקים בילד הזה, הם בעצם מחזיקים בשרשרת ארוכה שמתחילה בו בילד, עד אברהם אבינו. אז הוא לא מנותק עם כלל ישראל. ממילא אפשר להציל אותו עוד. ברגע שההורים התייאשו ועזבו אותו, הם חתכו את החבל, את החיבור של הילד מכלל ישראל, אז כבר הרבה דין יכולים להרוג אותו. השם ישמור. מזה לימוד עצום מאוד, כן? שאנחנו צריכים להחזיק בילד כל הזמן. אפילו חרב חדה מונחת, השם ישמור, כן? אנחנו מכירים את המאמר הזה. גם כשזה מבחינה רוחנית, גם כשאנחנו רואים אותו במתי שרי תומה, אנחנו לא מתייאשים. ובזאת השם, תהיה לראות ברכה והצלחה מכולם. אמן. רב שמואל, איך לא מתייאשים? רב שמואל? רב שמואל איתנו? טיפ קטן, איך לא מתייאשים? נו. כתוב בהלכה שאם אדם, לכל אדם יש את כל הזכויות של 1,000 לפחות דורות אחורה. וחובות יש לו רק של 4 דורות אחורה. וגם זה לא תמיד. תחשוב על כל ילד, יש לו 1,000 דורות של זכויות, גם אתה. כל המערכים הטובים שלך, הם נזקפים לזכותו. של סבא שלך, של הסבא של הסבא, של כל הדורות אחורה. יושבים עליו, זה יושב בחשבון בנק שלו. יש לו גם כן מינוס. אבל הפלוס הוא פי מיליון יותר מהמינוס. צריך לזכור את זה כל הזמן שאתה מסתכל עליו, גם אם הוא נראה לך עכשיו לא לעניין. וואו. וואו. נפלא, זה הפנים האמיתי. נפלא. 1,000 דורות זה עוד לפני עם ישראל הרב. נכון. גם הזכויות של אדם הראשון וגם הזכויות של נוח. מה זה? גם הזכויות של אדם הראשון וגם של נוח הצדיק. כן, כן. ועם זה לעמוד לפני ריבונו של עולם ולהגיד הקדוש ברוך הוא, תביא לי את הילד הביתה, תן לי מערכת יחסים טובה עם הילד. בטח, זה עוד מצוין. יש לי סיפורים מדהימים על זה, אבל כבר אחר אנחנו בסוף התוכנית, אבל... כן, לגמרי. אבל... טוב. אבל אנחנו שוחחנו פה עם הרבנית רחלי בזק. מאוד על כל הנושאים של סמארטפונים, על יציאה לטיולים עם הילדים, יציאה לטיולים עם המשפחה, דווקא בארץ ישראל, דווקא בנחלים של ארץ ישראל, ודווקא במסלולים של ארץ ישראל, ודווקא במקומות הכיפים בארץ ישראל. ועד כמה צריך להיות עם הילדים בזמנים האלה, ולחבות את הטלפון. והרב שמואל אמר שיכתוב בעזרת השם ולא נדר, תפילה שאנשים יוכלו לשמור כ...
שומר מסך בפלאפון של תפילה של איך להשתמש בפלאפון נכון. הרב פנחס, חידדת פה דברים מאוד מאוד ברורים, של אם אנחנו רוצים, וכולנו רוצים, מערכת יחסים בריאה בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין בני הזוג שלנו, ובינינו לבין הילדים שלנו. כן, חובה, חובה לקחת את הדברים ברצינות, ולבוא עם גישה נכונה, ולבוא מהמקום הנכון, והיא רצון שכולנו נרווה נחת יהודית אמיתית מכל צאצאינו, מכל עם ישראל. הרב, תן ברכה לכל המאזינים שלנו, שיוכלו למקסם את הקיץ הזה בצורה הטובה ביותר. טוב, אנחנו פה מול רבי שמעון, מול תלמידי רבי עקיבא, רבי יהודה, מול כל הצדיקים, תוך ליד הארי הכזו, ליד רבי יוסף קארו, יהיה רצון זכותם תעמוד לכל עם ישראל, שגדלו ילדים מתוקים, אהובים, צדיקים, בריאים, שלמים, מאירים, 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 מאירים את העולם. ונשואים. ונשואים. בהצלחה רבה. בהמשך לתוכנית של שבוע שעבר. טובות, טובות. כבוד הרב, שכח גדול, אנחנו נגיד תודה לרונן דהן. שהיה פה איתנו היום, שכוח גדול, כאן אבי ברם נסיים איתכם, אבל לא לפני שנה, הזכיר לכולם שמחר בעזרת השם בשעה 12, כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, בשעה 12, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת. ניפגש בעזרת השם אז, ועד אז, חיבוק ענק לילדים ולהורים. לילה טוב.